למה צריך כך לעשות? אלא רבותינו הקדושים מלמדים אותנו פה יסוד גדול שצריך לראות אותו בראייה חזקה ביותר. מה זה מלך של עם ישראל? מה זה מנהיג בעם ישראל? אדם רגיל מסתכל על החיים כאן ועכשיו. מה אני צריך עכשיו? אני צריך לאכול, לשתות, אז אני תהיה רגוע, הכל בסדר. אל תכעס. יש לך מה לאכול, יש לך מה לשתות, אל תכעס. אל תתווכח, אל תריב. יש לך עכשיו מה שאתה צריך סביבך, תקיים, תעשה, תאכל, תשתה, מספיק, נגמר. אבל מלך, מנהיג בעם ישראל, אדם שהוא מסתכל על העתיד של עם ישראל, הוא צריך ראייה אחרת מראייה של כאן ועכשיו. כאן ועכשיו זה אדם רגיל שעכשיו צריך לחיות את המזגן שיהיה מספיק אוויר ואת הדבר שיהיה לו מספיק נוח ולא ראייה לטווח ארוך. אדם שמסתכל על החיים הטווח קצר, זה מובן שאין לך יותר מדי מה לדבר ויותר מדי מה לתרום ויותר מדי מה לומר. אבל מלך או אדם שצריך להסתכל לטווחים ארוכים, הוא צריך גם את הכוח של הסוס, כמו שיש גמרא שגמרא אומרת, יש גמרא שגמרא אומרת שסוס עומד על שתי רגליו האחוריים, עם שתי רגליו הקדמיים עולה למעלה ועומד על שתי רגליו האחוריים, וחמור עומד על שתי רגליו הקדמיים ומכה את האדם עם שתי רגליו האחוריים. והגמרא אומרת, אם אתה רוצה לדעת מי זה מלך, תראה את המלך הוא דוהר על סוס, מלך תמיד הולך על סוס. ואם אתה רוצה לדעת מי זה בן חורים, בן חורים זה אדם שהולך על חמור. מה ההבדל בין מלך שהולך על סוס לבן חורים שהולך על חמור? אלא רבותינו הקדושים אומרים, יש הבדל בין מלך לבין בן חורים. מלך הוא מלך, כן, יש לו כל מה שהוא רוצה, אבל יש לו גם המון מחויבויות והמון מטלות קשות ביותר ואחריות גדולה ביותר. אז מלך זה סוס, זה טוב, זה סוס, אבל יש לו אחריות גדולה, וזה לא הכל מה שהוא רוצה ואיך שהוא רוצה זה נהיה. ובן חורין זה אדם שמשוחרר מהכל. אדם שהולך על חמור, אין לו שום מחויבות, אין לו שום דבר שמחייב אותו, הולך על חמור, הוא נקרא בן חורין. בשביל שמלך יוכל למלוך במלכות הנכונה והאמיתית והטובה ביותר, הוא צריך לאסוף את שתי הכוחות של סוס ושל חמור. בשביל שמלך יוכל לקחת את ההחלטות הגדולות ביותר, הוא צריך להיות כמו המטבע של דוד המלך. הגמרא אומרת, מטבעו של דוד המלך, בצד אחד היה מצויר את מצודת דוד, את כל העיר של דוד המלך, את כל המלכות שלו, ומצד שני היה של המטבע, היה מקל נידודים של דוד, ובגדים של עבד שדוד המלך היה לובש. אדם מלך צריך לקחת איתו את שתי הצדדים ביחד, גם את הצד של הסוס, גם את הצד של המטבע אחד של דוד המלך, שזה היה מטבע של צורה אחת של מצודת דוד, של ירושלים, של עיר הקודש, של מלכות דוד, ומצד שני צריך להיות את המקל נדודים של דוד, שהוא היה עוד איש פשוט והיה נודד ממקום למקום. מלך צריך מצד אחד את הגדולה ואת הכוח של המלך, ומצד שני את החמור, את הבעל בן חורים, אדם שאין לו מחויבויות, אדם שיודע לקחת החלטות, לא רק בלחץ של מלך של מחויבויות. אז לכן, מה אומר שלמה המלך? מה אומר דוד המלך? תמלכו את שלמה למלך. איפה תמלכו אותו למלך? בנער גיחון. למה נער גיחון? כי נער גיחון זה יותר ממעיין השילוח. למה? כי נער גיחון הוא עוד מבריאת העולם נברא, והמקום הזה נברא ועוד יהיה, והוא כל הזמן מעיין הגיחון. מבריאת העולם מעיין הגיחון היה קיים. אז אומר דוד המלך, אני רוצה שהמלכות של בני שלמה תצליח ותיקח לאורך זמן, איפה למלוך אותו? גם אם צריך לרדת, גם אם צריך להתכופף ולרדת, להגיע לשם, תרדו לשם. אבל זה מבריאת העולם, יש את המים האלה. מעיין הגיחון הוא מבריאת העולם, שם תמלכו אותו למלך. ואיך תיקחו אותו, למלוך אותו למלך? על פרדה, אפילו שזה נברא בכליים. אבל מלך צריך להיות חלק של סוס, שזה מלכות, וחלק של חמור, שזה בן חורים. חלק של מלכות, שיודע איך לעמוד כמלך עם כל המחויבויות, ולדעת את האחריות שיש על הגב שלו עם כל המחויבויות, וחלק כחמור, שהוא כמו בן חורים, שאין לו שום דבר שמחייב אותו, אין לו שום דבר שקושר אותו, אין לו שום דבר שמחייב אותו לעשות דבר מסוים.
וזה הגדולה שהתורה אומרת, סום תשים עליך מלך. הקדוש ברוך הוא רוצה שנשים עלינו מלך, אנחנו צריכים לשים עלינו מלך, אבל אשר יבחר השם, שיהיה בו את הכוחות לדעת לחבר את שתי הדברים ביחד. גם את המלכות, את הכוח של הראייה לטווח ארוך ולא להיות משובד לרגע הזה פה, אבל גם לקחת את השיבוד של הרגע הזה פה ולקחת אותו מתי שמחליטים את ההחלטות לטווח ארוך. וזה כמו מלך, כמו כל בן אדם ואדם. כל אדם ואדם בחיים צריך לדעת, להיות חכם, להסתכל על הטווח הרחוק ולהסתכל על החיים כאן ועכשיו. מי שמסתכל רק כאן ועכשיו, מאבד את כל חייו. כי מה יהיה מחר, מה אכפת לו? הוא אומר כאן ועכשיו. ומי שמסתכל רק על העתיד ולא מסתכל על עכשיו, מה שקורה עכשיו, גם חייו לא חיים. החיים שלו הם לא חיים. אין לו חיים. למה? כי כאן, מה יהיה עוד שבוע? מה יהיה עוד חודש? יאכל עכשיו את כל הדברים הלא בריאים, הוא יהיה חולה עוד שנה. יבזבז את כל כספו עכשיו, לא יהיה לו עוד שנה מה לעשות. ומצד שני, אם אדם יחיה את החיים שלו מרים עכשיו, לא יהיה לו גם, החיים שלו לא יהיו חיים. אדם צריך להיות חכם איך הוא מתנהל בחיים ואיך הוא מתנהג בחיים. לדעת להיות גם סוס, שזה מלכות, וגם חמור, שזה בן חורים, להיות משוחרר מהשיבוד של המחשבות. ומתי שאדם משוחרר מהשיבוד של המחשבות, אדם מגיע למקומות ולדברים גדולים ביותר.